מדי יום כולנו הולכים בדרכים. אנחנו הולכים ברחובות למקומות העבודה. אנחנו נוהגים בכבישים למחוז חפצנו. קל לנו שהדרך מוכרת, שאנחנו מכירים אותה, שעברנו בה פעמים רבות, אבל לפעמים הדרך איננה מוכרת. באותם מקרים אנחנו עשויים להשתמש במפה או תוכנת ניווט. אבל לפעמים, למרות הכל, אנחנו פשוט לא מוצאים את הדרך. שמי גולן שני ואני מאמן אישי. מדי יום אני פוגש אנשים שאיבדו את דרכם. אנשים שמחפשים כיוון. אנשים שיודעים מה הם רוצים, אבל לא יודעים איך להשיג זאת. לא מכירים את הדרך למחוז חפצם. לפעמים כל מה שאנחנו צריכים זה מעט הנחיה ועזרה מקצועית חיצונית. בניגוד לדרכים מסלולות בערים, כשאנחנו חותרים להגשמה עצמית, מדי יום יצוצו שאלות, ניתקל בהסתעפויות חדשות, נצטרך להתגבר על הפחד, חוסר ודאות, נצטרך לסגל לעצמנו הרגלים, לתחזק טכניקות ולהתחזק. באמצעות האימון האישי אשמח לסייע לכם להגשים כל חלום. יחד נבנה תוכנית אישית להשגת המטרות. נטפל בכל אותם מכשולים ידועים, עצלנות, חוסר אמונה, פחדים וחרדות, בלבול, הפרעות קשב וריכוז, חוסר היכולת לתכנן ועוד גורמים רבים ומוכרים שמונעים מכם את השגת המטרה. אני אשמח להעמיד לרשותכם כלים טיפוליים בהם אני מיומן, כגון קלפים טיפוליים. כלי המשתמש בקלפים מאוירים להחצנה של רגשות ומחשבות שקשה לבטא, במטרה להכיר את עצמכם טוב יותר ולזהות דפוסי התנהגות שמגבילים אתכם. דמיון מודרך, טכניקה המאפשרת הקניית יכולות ודרכי התמודדות עם הקשיים השונים המלווים אתכם בדרך להשגת המטרה. תמציות פרחי באך, תמציות טיפוליות המשפרות ומטפלות בתסמינים של חרדה, חוסר ביטחון, חוסר שקט, הפרעות קשב וריכוז ועוד. עם ארגז כלים עשיר נצא להרפתקה של התמודדות, עשייה והשגת יעדים בדרך לאושר הנחשף. הפחד, חוסר הידיעה, היעדר היכולת, המכשולים הללו מוכרים לכולנו. אתם לא לבד. אל תפחדו לעשות את הצעד להגשמה עצמית, בדרך להשגת החלומות שלכם. תנו לי לעזור לכם להגיע אל היעד שלכם.